ברוכים הבאים לפודקאסט שלי, משפטך. הפודקאסט שלנו יעסוק בתחום של דיני משפחה, הוצאה לפועל וחדלות פירעון. אני אתן לכם כלים מעשיים, תובנות והכל מניסיון החיים, מהניסיון המקצועי שלי. תישארו, יהיה מעניין. שלום לכולם, אני ענבל צ'יפרוט, אני עורכת דין לדיני משפחה, הוצאה לפועל וחדלות פירעון, ואיתי באולפן, מאיה פוקס. אהלן. שלום מאיה, איזה כיף לארח אותך, איזה כיף להתארח פה. כן, איזה כיף לי להתארח פה בפודקאסט שלך. ענבלוש, היום אני באתי לנושא שהוא קרוב לליבי, ורציתי שנדבר עליו. את מכירה את המושג ניכור הורי? ניכור הורי. ניכור הורי זה בעצם כותרת מפוצצת, שיש בה משמעויות מרחיקות לכת. ניכור הורי, מה זה ניכור הורי, מאיה? ניכור הורי זו בעצם תופעה שקורית בעצם בין בני זוג שמתגרשים, נמצאים בהליכי גירושין, שיש ביניהם ויכוחים של משמורת, ומה קורה? הורה אחד מסית בעצם את הילד כנגד ההורה השני בכל מיני מניפולציות. מה זה גורם? זה גורם לילד להיות עוין, זה גורם לילד לא לרצות להיות בקשר עם ההורה השני, זה גורם לילד לרצות לנתק קשר עם ההורה השני. רגע, לפני מה זה גורם לילד, יש מקרים של ניכור הורי בזוגות שהם לא נמצאים בתהליך גירושים, שהם לא רוצים להתגרש, אבל שהם חשים, הבנתי שיש הבדל במקרים של בתהליך גירושים, או באמת בריבה למשמורת על הילדים, לבין ניכור הורי שקורה לפעמים אצל זוגות שהם נשואים והם לא... אז נכון, מאיה, ניכור הורי קורה בבתים גם כשההורים נשואים. אבל כשההורים נשואים, ואחד מהם בעצם עושה ניכור הורי, הטיפול הוא לא בעצם טיפול משפטי, אלא הוא טיפול משפחתי. צריך בעצם לגשת לאיש מקצוע כדי לטפל בעצם בשורש הבעיה, על מנת להמשיך לחיות את החיים בתוך הבית בצורה ראויה, ועל מנת למזער את הנזקים לילדים. אבל מאיה, אנחנו בעצם היום נעסוק לא בניכור הורי בתוך המשפחה, כשבני זוג נמצאים ביחד ועדיין נשואים, אלא אנחנו נדבר על ניכור הורי בין בני זוג שעוברים הליך גירושין, ויש ביניהם מלחמות משמורת. מה זה בעצם ניכור הורי? מה ההשפעות של ניכור הורי? ההשפעות הפסיכולוגיות, הרגשיות, הקוגניטיביות, באיזה כלים בעצם ניתן... גם על הילדים וגם על ההורים עצמם. אני מניחה שההשלכות וההשפעות הם על שני בני הזוג. אם יש בן זוג אחד שהוא מקטין את הבן זוג השני, אז הבן זוג השני הוא חי בתחושות של הקטנה, של השפלה, של חוסר ביטחון. אז באמת, אם אנחנו מדברים על ניכור הורי, איך זה נראה, ענבל? מה זה אומר ניכור הורי? איך אני יודעת שאני או עוברת ניכור הורי מצד הבן זוג שלי, או שאולי אני זאת שעושה את הניכור הורי, ואני לפעמים לא שמה לב? טוב, מאיה, אני רוצה היום לדבר איתך בעצם פחות על ההשלכות של ההורה המנקר או המנוכר. אני רוצה לשים ככה בגולת הכותרת את הילד, כי למעשה אני רואה את טובת הקטין. בפרק הבא נקדיש פרק שלם רק להשפעות של ניכור הורי בעצם על ההורים, אבל היום בעצם אני רוצה להתמקד בכל מה שקשור לילדים שלנו, כי בעצם ולמעשה כל החיים שאנחנו חיים בשבילם, ואנחנו רוצים בעצם להסתכל רק על טובתם. אז איך נראה ניכור הורי? אני אתן לך ככה כל מיני משפטים שהם מצלצלים, ואנחנו נבין בעצם שזה משפטים שאנחנו צריכים להימנע מהם, לא להגיד אותם לילדים שלנו, לא להגיד את זה לידם, ולא להגיד להם את זה באופן ישיר. כמו למשל, מאיה, נספר לך על לקוח משרדי, שמשלם מזונות מדי חודש לגרושה שלו, ובכל פעם שהילדים מבקשים משהו מהגרושה, היא אומרת להם, אבא שלכם לא משלם מזונות, אין לי כסף. אבא שלכם לא משלם, אין לי כסף. אמא, אני רוצה חוג, אבא לא משלם, אין לי כסף. זה משפט נורא, לא להגיד אותו. גם אם באמת אין לך כסף, אל תגידי אותו לילד. המשמעויות של זה ארוכות טווח. למשל, אני מסכימה, אבל אבא לא מסכים. מה עשיתי פה בעצם? אני מרשה, אבל אבא לא מרשה. הפכת אותו לשוטר הרע. הפכתי אותו לשוטר הרע ואותי לשוטר הטוב. כן. או בוא נשמור על זה בסוד, שאמא לא תדע. מה זאת אומרת? יש סודות מאמא או יש סודות מאבא? חלילה, מה פתאום? אני לא מגייס את הילד אליי. אני לא לוקח אותו לתוך המלחמה הזאת. גם אם אני רוצה להילחם על משמורת, כי אני רוצה באמת להיות עם הילדים שלי, ולא כאסטרטגיה, ולא כדי לפגוע באישה שלי, או לא לפגוע בבעל שלי, לא לפגוע בעצם בתשלום המזונות, כן או לא, זה לא המטרה העיקרית. המטרה העיקרית היא בעצם טובת הילדים. כשאנחנו שומעים משפטים מצלצלים, כמו למשל, אם תלך לאמא זה יפגע בי, או למה אתה לא נמצא מספיק עם אבא, אבא צריך אותך, אתה כל הזמן אצל אמא,
או אמא לא באמת אוהבת אותך, אתה יודע, היא איתך כי היא חייבת. זה משפטים שהם בלתי נסבלים. ההורים שאומרים את זה לילדים שלהם, הם אומרים את זה בדרך כלל, ברוב המקרים, בלי לשים לב או בכוונה? תראי, זה מתחלק לשניים היה. מה? יש הורים שהם מאוד מאוד פגועים מעצם הפרידה, והם בעצם עושים שימוש ציני ככלי מלחמה בילדים. הם ממש לוקחים את זה כמטרה כדי לפגוע בצד השני. אני אתן לך דוגמה על גבר שבוגד באישה, ואז בעצם האישה מספרת לילדים שהבית נהרס בגלל אבא, שאבא מעדיף אישה אחרת. תראו את אבא שלכם, הוא מעדיף את הילדים שלה ולא אתכם. אתם רואים? הוא כבר לא בא כמו פעם, הוא כבר לא קונה לכם כמו פעם. אבל זאת לא הסיבה האמיתית. יש סיבות שעומדות מאחורי הדבר הזה. וכל הדבר הזה שבעצם אתה מחדיר לילד שלך כל מיני מושגים, ואתה בעצם מכניס אותו, ואתה מוציא אותו מעולם הילד, ומכניס אותו למלחמה שלך, של עולם המבוגרים, אתה גורם לו לנזק בלתי הפיך. תספרי לי קצת על הנזקים ועל איך נראה ילד שעובר בבית, שהוא בעצם תקוע בתוך התהליך הזה, והדברים קורים לו, לא בגללו. ואיך זה נראה? מה, יש תסמינים לדבר כזה? אז בוודאי שיש תסמינים. אנחנו בדרך כלל נראה ילד שעובר ניכור הורי מאחד מההורים, או מהאמא או מהאבא. אנחנו בעצם נראה ילד שהוא עוין להורה המנוכר, ילד שבעצם כל הזמן מתגייס לטובת ההורה המנקר, הוא כל הזמן מגן עליו, הוא כל הזמן הולך לטובתו, הוא כל הזמן רוצה להיות איתו. מה היה ברמה? רגע, אם אני אומרת לילד שלי, אבא שלך הוא לא יוצלח, אבא שלך לא משלם, אז הילד ירצה להיות כל הזמן לטובתי? אני או אגיד, לטובתו. תראי, ילד, הרי התודעה שלו היא מאוד מאוד גמישה. מה שאת תחדירי לו לתודעה, זה בעצם העולם שאת בונה לו. ואם את תחדירי לו שאת אישה מוחלשת וחלשה, ואת זקוקה כל הזמן להגנה שלו, זה מה שהילד הזה יעשה, הוא כל הזמן יצא להגנתך, כי את החדרת לו שאת זקוקה לו. אבל מה היה התפקיד שלנו? זה לתת להם חוזקה, זה להגן עליהם, לא שהם יגנו עלינו. הם לא צבא, הם לא חיילים בצבא שלנו. בעצם אנחנו מבקשים מהם בכל יום, בכל שעה לבחור אמא או אבא. זה מה שאנחנו עושים. והבחירה הזאת היא להיקרא בין שני עולמות, בין אמא לאבא, היא נוראית. ילד, להתפתחות התקינה שלו, מחקרים מוכיחים היה, צריך אמא ואבא. אמא ואבא בצורה שוויונית. מה ההשפעות בעצם של הניכור ההורי? הן גם פסיכולוגיות, הן גם התנהגותיות, והן גם רגשיות. ולמה אני מתכוונת פסיכולוגיות, התנהגותיות ורגשיות? בעצם, למעשה, העולם הזה של הילד, איך הוא בונה את עצמו, איך הוא בונה את הביטחון העצמי שלו, איך הוא בעצם מדמה את עצמו, דימוי גוף, דימוי פנימי, איך אני בעצם בונה מערכות יחסים, איך אני בונה בעצם משפחה. כל אלה, מה היה בעצם, עלולים להשפיע על הילד שלי לטווח ארוך. זה לא נזקים שאני רואה אותם היום. זה נזקים שאני רואה אותם בעתיד, וזה נזקים שהם בלתי הפיכים. מה היה? לא משנה לאיזה טיפול אני אקח את הילד שלי. לפסיכולוג הכי טוב בעולם, או לפסיכיאטר הכי טוב בעולם, קלינאית תקשורת מובחרת, או מרפאה בעיסוק מצוינת. כל אלה לא יעזרו לילד שלי להתגבר על התחושות הנוראיות, בעצם על הריסוק העצמי שלו, כזה שבספק אם יהיה ניתן לבנות אותו, ויהיה ניתן לבנות אותו, זה יהיה בעצם על שברים. ואת יודעת מה קורה כשבונים משהו על שברים. הוא לעולם לא יכול להיבנות כמו שצריך. נכון, היסודות הם ראויים, ובעצם הערך העצמי שלו נפגע, והסגנוני כשרות שלו הופך להיות סגנוני כשרות חרד, או סגנוני כשרות נמנע, ואחר כך בעצם הוא הולך ומשחזר את כל החוויות האלה בזוגיות שלו בתור אדם בוגר. לגמרי. ועל זה אולי, זו האסטרטגיה שצריכה להוביל בעצם את ההורה המנקר בראש. זאת אומרת, יש פה עניין של תפיסה, אבל איך זה נראה? איך ילד בעצם מתנהג? יש לך ניסיון בטח, אני אגיד. תראי, קודם כל זה מתחלק לכמה, את יודעת, כל ילד מתנהג בצורה שונה, אבל יש באמת כל מיני סימנים שניתן לראות אותם בצורה מובהקת. למשל, קיום הסדרי שהות, מה היה? פתאום הילד לא רוצה להגיע לפגוש את ההורה. הוא מספר כל מיני סיפורים. הוא לא אומר לו, אני לא רוצה לבוא לראות אותך כי אתה כך וכך. הוא אומר, יש לי חוג, יש לי חבר, הוא כל הזמן מתחמק ממפגשים. זו דוגמה אחת. דוגמה שנייה, אפילו שיחות זום. בעבר היה לו מאוד כיף לעשות עם ההורה שלו שיחות זום, והיום פתאום הוא אומר שזה מציק לו, שזה מכביד עליו, שאין לו בטריה, הוא פתאום משנה התנהגות מה. הוא פתאום לא רוצה לעשות את אותם פעילויות שהוא עשה עם ההורה קודם לכן, למשל אירועים משפחתיים, או סתם בילוי בקניון, פתאום זה משעמם אותו, פתאום לא בא לו על זה, הוא פתאום משנה התנהגות, הוא בעצם גורם לנתק בקשר לאט. עכשיו,
זה המקרה הקלאסי, איך בעצם הקשר הזה מתחיל להתמעט. זה גם יכול להיות מאוד מבלבל, כי אפשר לחשוב שאולי ההתנהגות שלו משתנה גם בעקבות התהליך הגירושין באופן כללי, או כי הילד אולי מתבגר, או כי הוא עבר, לא יודעת מה, לפעמים עוברים מקום, או בית, או בית ספר, או כיתה, ואז כאילו נוטים לחשוב שהשינוי בהתנהגות שאמרת עכשיו הוא בגלל זה, ולא בגלל הניכור ההורי. זאת אומרת, נכון, קשה להורי, צריך להיות מאוד... צריך באמת לדעת לעשות את ההפרדה, ונכון שההליך גירושין משפיע על אורח חייו של הילד ועל היציבות שלו בכל תחומי החיים שלו, הן החברתיים, המשפחתיים והאישיים. אבל ברור רגע שאנחנו צריכים פה לראות נורות אדומות. הרי מה הקשר בין שינוי התנהגותי של הילד עם עצמו, לבין הקשר שלו עם ההורה? הרי מה קורה כשההורה מנקר? זה בעצם אותו ילד, הוא יותר קשור רגשית להורה המנקר, וההורה המנקר מצליח לעשות בו כל מה שהוא רוצה, עד כדי כך שהילד מנתק קשר. מאיה, לא מוכן לפגוש את ההורה, לא באופן אישי, לא בחברה, לא בחוץ, אפילו לא עם ההורה המנקר. זאת אומרת, הוא לא מוכן לראות את ההורה המנקר, וחמור מכך, מאיה, הילדים האלה מתחילים לפתח האשמות שווא כלפי ההורים האלה. הם מתחילים להמציא עליהם דברים שההורה השני לעולם לא עשה, כמו למשל הטרדות מיניות, כמו למשל גנבות, כמו למשל התעללויות. יש לך מקרים כאלה מהמשרד שלך, של ילד שהמציא, והוא הודע אחר כך שהוא המציא את זה? יש לי מקרה במשרד שאני מייצגת בו גבר, שהאישה שנים מנקרת את הילדה, ובעצם גורמת לריחוק בין האב לילדה, עד כדי כך שהילדה כבר המציאה שהאבא מתעלל במינית. כמובן שנכנס חוקר ילדים לתמונה, נכנסים גורמים שיש להם בעצם כלים וידע לחקור האם באמת מדובר בעבירה שיש בה באמת ביצוע עבירות מין חמורות, או שמה מדובר בעצם בהמצאות שווא. אז חוקר הילדים ושירותי הרווחה וכל הגורמים המקצועיים בדקו את הנושא הזה, ולמעשה קבעו חד משמעית שמדובר בניכור הורי. עכשיו, איך אנחנו בעצם מזהים שזה ניכור הורי וזו המצאה? ילד לא יודע לבנות סיפור שלם מסביב לשקר. כי יש הרבה חורים בסיפור. בדיוק. ילד יודע לשקר, הוא אומר, אוקיי, ההורה הזה עשה לי כך וכך. הוא לא יודע לבנות את כל הסיפור. מה היה לפני, מה היה אחרי, מה היה באמצע, הוא לא יודע. עכשיו, אם הסיפור הזה הוא היה אמיתי, הוא לא היה צריך לבנות שום דבר, כי זה היה הסיפור, ואז הוא היה מספר בעצם את כל האלמנטים שמקיפים בעצם את אותו סיפור. אבל במקרה של שקר ועלילות שווא, אנחנו רואים ילד שיודע לספר שקר אחד בודד, אבל לא יודע להרכיב את כל הסיפור עם כל האלמנטים שצריכים להיות בסיפור שכזה. כל החלקים של הפאזל. בדיוק. עכשיו, אוקיי. אז בוא נגיד שאנחנו יודעים שבסיטואציה שלנו עכשיו בתהליך גירושין, או בריב על משמורת על הילדים אחרי שהתגרשנו, או בדיוק בסיום של הגירושין, ויש ניכור הורי מצד האם או מצד האב כלפי הילדים, מה אנחנו יכולים לעשות מההיבט המשפטי? אני רוצה בעצם שנדבר על שני דברים. אחד, איזה דברים אנחנו יכולים לעשות על מנת להימנע מזה? מה שנקרא עשה, אל תעשה. ושתיים, בואי נדבר קצת על ההלכות על ההשלכות, המשפטיות, שיש לדבר הזה, אם מתבצע ניכור הורי, איך זה יכול להשפיע על תיק המזונות, על תיק המשמורת המשותפת, על תיק הגירושין שפתחנו, איך זה יכול בעצם לפגוע בנו ולפגוע בילדים בהיבט המשפטי. אז אני רוצה להגיד ככה, מאיה, לפני שאני מדברת על ההיבט המשפטי, אני רוצה לתת טיפ להורים שמתגרשים. שימו את הילדים מחוץ למשחק. הם לא חלק מהשחקנים במגרש. אתה והיא שני אנשים גדולים שבחרתם להיות ביחד, בחרתם להביא שני ילדים לעולם, הם לא אשמים. אל תיקחו את כל המערכת הזאת ואת כל התיק הכבד הזה ותפילו על כתפיים קטנות, על עולם שבעצם צריך להיות עולם תמים, עולם של ילד. תרחיקו אותם מהנושא, לא לדבר לידם, לא לספר, לא לספר על הצד השני, לא אבא עשה לי ככה ולא אמא עשתה לי ככה, לא לחלק ציונים אחד לשני, אלא להפך, תהיו בחזית אחידה. מה אני יכולה להגיד לך, כשאני התגרשתי, אני ואב ילדה, יש בינו מערכת יחסים מצוינת, אפשר לעשות את זה אחרת, אנחנו משתפים פעולה בצורה נפלאה אל מול הילדים, אנחנו לא תמיד מסכימים, מאיה, אבל כשאנחנו לא מסכימים, אנחנו פותרים את המחלוקות שלנו לבד. הילדים לא יודעים על המחלוקות האלה, הם לא יודעים שאנחנו עושים בעצם את כל סיור המוחות האלה בינינו, גם אם אנחנו לא מסכימים, אנחנו בסוף מגיעים להחלטה אחת מושכלת, כזאתי שלא מבלבלת את הילד, כזאתי שנותנת לו קרקע יציבה, כזאת שבעצם נותנת לו להבין שאמא ואבא לעולם יישארו אמא ואבא שלך ולעולם יקבלו החלטות ביחד. תפסיקו להשחיר אחד את השני, תפסיקו להשמיט אחד את השני. נשים יש להם טבע להרחיק את הילדים מהאבא על מנת לזכות למזונות גבוהים. טעות.
טעות. כי את יודעת למה טעות, מאיה? נניח וזכיתם במזונות גבוהים. את יודעת מה הפסדת? מה? הפסדת את החופש שלך, את החירות שלך. את לא יכולה להתקדם הלאה. מה עם פרק ב'? מה עם החיים שלך? מה עם העני שלך? אז הרווחת עוד 1,000-2,000 שקל, אבל מה עשית בדרך? גמרת על עצמך. לקחת לעצמך את כל החירות והחופש, כי הילדים הם כל הזמן אצלך. עכשיו, לא רק שגמרת על עצמך, אלא גמרת עליהם. נתת להם לחיות עם חוסר תמידי, כזה שאת לא יכולה להשלים. אמא לא יכולה להיות אבא, ואבא לא יכול להיות אמא. ילד, אני חוזרת על זה, חייב את שני ההורים שלו. בבקשה, תפסיקו להכניס את הילדים שלכם למריבות שלכם. זה עושה נזק, וזה לא נותן שום תועלת לאף אחד, גם לא לכם. עכשיו, מה אנחנו בעצם עושים? זה ככה ברמה האישית, מאיה, כי הנושא הזה של ניכור הורי מאוד מזיז אותי מהכיסא, כן. מאוד חורה לי. אני רואה מה קורה בבתי משפט, אני רואה מה קורה לילדים שהם מנוכרים, איך זה משפיע עליהם, כמו שאמרנו מקודם, על כל אורחות החיים. אז יש טבע להורים בהליך גירושין לקבל את המצב כמו שהוא, ולחשוב שעד שיעבור זעם הכל יסתדר. אבל לא. אם אנחנו לא נעקור את התופעה הזאת מהשורש מיד איך שהיא מתחילה, סביר להניח שהניכור הורי יהיה הרבה יותר קשה ועמוק, לא בטוח שכבר יהיה ניתן כבר מה לעשות. ככל שילד יותר גדל, הוא מפתח לעצמו אישיות, הוא מפתח לעצמו דעה, הוא מפתח לעצמו אג'נדה, הוא מפתח לעצמו תדמית על ההורה השני. עכשיו, זה כמו כל דבר בחיים. כל דבר שהוא קטן הוא גמיש, וכל דבר שהוא הופך להיות יותר גדול. גם אנחנו, מאיה, איזה קשה זה לשנות בן אדם מבוגר. אבל לשנות ילד הרבה יותר קל מלשנות אדם מבוגר, והרבה יותר קל כי הוא הרבה יותר גמיש. עכשיו, לכן אני אומרת, כשאנחנו מזהים התנהגויות של ניכור הורי, אותם סימנים שמקודם דיברנו עליהם, אותם משפטים שההורים אומרים לילדים שלהם, אותו ניתוק קשר, אותו התרחקות, אותם סימנים מוזרים, תרימו דגל אדום. תעצרו את זה כאן ועכשיו, יש מה לעשות. יש דבר כזה שנקרא תביעה לניכור הורי. תביעה לניכור הורי בעצם מוגשת לבית המשפט לענייני משפחה. שם בית משפט, אני רוצה להגיד לך משהו, מאיה, בתי משפט מגנים בחירוף נפש ניכור הורי. הם לא נותנים לזה יד. המודעות מאוד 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 גבוהה. השיח הוא מאוד רחב על כל מה שקשור בעצם בניכור הורי. בתי המשפט מסייעים לילדים מנוכרים מתוך הבנה שאם עכשיו הם לא יעזרו לילד הזה, אחר כך בהמשך סביר להניח שיהיה מאוד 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 קשה לחלץ אותו מהבור הזה, וזה בעצם נזק בלתי הפיך. כן. אז מה עשינו? הגשנו תביעה לבית משפט. בית משפט דן בעניין הצדדים, ממנה את שירותי הרווחה, אפוטרופוס לדין, עובדת סוציאלית. תראי כמה אנשים אנחנו מכניסים לתוך הסיפור הזה, בגלל האגו, ובגלל ששכחנו שאנחנו לא הילדים אלא ההורים בכל הסיפור הזה. אפוטרופוס לדין, עובדת סוציאלית, עו"ס לדין, כל מיני גורמים שהם בעצם מתמחים בניכור הורי. מאיה, יש מקרים שאם בית משפט קבע שיש ניכור הורי, מוציאים את אחד הילדים מהבית, למשל למקום שנקרא בית אפל. אוי, מה זה בית אפל? בית אפל זה בעצם מקום, זה בעצם מוסד, שכל כולו מוקדש בעצם לילדים שיש להם, שעוברים ניכור הורי, ולמה בעצם מוציאים את הילד המנוכר מהבית? כי אם הוא ימשיך להיות ליד ההורה המנקר, הרי ההורה המנקר הזה כבר קיבל את כל הכלים כדי להפסיק לנקר, והוא עדיין ממשיך. הוא קיבל התראות מבית משפט, הוא קיבל כנסות מבית משפט, הוא הלך להדרכת הורים, זה לא עזר. הוא קיבל תזכירים שליליים משירותי הרווחה, זה לא עזר. הוא ממשיך בדרכו, והוא לא שר ממנה, מאיה. והוא לא מבין את הנזק והמשמעויות שמביאות בעצם לפגיעה בילד הזה. הכעס פשוט משתלט עליו. הבן אדם חושב על עצמו. הוא חושב אך ורק על עצמו. אך ורק על היתרונות המשפטיים שלו, הוא לא רואה אין לזה שום יתרונות משפטיים. איזה יתרונות משפטיים יש לזה? לא הבנתי. היתרון המשפטי לכאורה, זה שאם הילדים נמצאים יותר אצל האישה, אז הוא צריך לשלם פחות. אז הוא צריך לשלם יותר מזונות. אבל זה לא יתרון בשבילו, כי גבר לא רוצה לשלם יותר מזונות, הוא רוצה לשלם פחות מזונות. נכון, אנחנו מדברים אבל כשאישה עושה ניכור הורי.
הבנתי. בסדר? ומה קורה כשגבר עושה ניכור הורי? הוא לא רוצה לשלם מזונות, ואז הוא בעצם רוצה לגייס את הילדים אליו, ואז בעצם הוא מפסיק לשלם מזונות. זאת אומרת, לכל אחד יש פה איזה יתרון. עכשיו, חוץ מהיתרונות המשפטיים... אז אולי זה מניע מאוד חשוב שצריך לדבר עליו, אצל אישה, אם היא עושה ניכור הורי, בדרך כלל, מבחינה משפטית, אני מתכוונת המניע שלה, אני מסתכמת מה שם, אם אני מבינה נכון, אז היא עושה את זה כדי שהילדים יהיו אצלה כדי לקבל מזונות, וגבר לעצמו. וגבר לעצמו, וגם יש כל מיני אלמנטים של נקמה, יש כל מיני אלמנטים של מה הביא אותם לגירושים האלה, זאת אומרת, זה הכלי היחיד, הם חסרי אונים בלי הכלי הזה, הם חסרי אונים בלי הילדים האלה. והילדים הם הכלי. הם הכלי. עכשיו, תראי, יש הרבה פעמים ניכור הורי, עצוב מאוד, ובקודם, רק אני אסיים על בית אפל, אז בעצם אנחנו מוציאים את הילד מהבית, מההורה המנקר, על מנת לתת לו סביבה סטרילית, סביבה נקייה, כזאת בעצם שתיתן לו בעצם להתפתח מחדש, לפתח את הקשר בין שני ההורים מחדש. שני ההורים בעצם נפגשים עם הילד בתוך המרכז למשך תקופה, למעשה עושים איתו איזשהו הליך טיפולי כזה מהשורש, עוקרים אותו מהשורש ומתחילים את הכל מחדש. עכשיו, מאיה, יש עוד סוג של ניכור הורי, שהוא נקרא ניכור הורי מוצדק. בסדר? אוקיי. עכשיו, מה זה בעצם ניכור הורי מוצדק? ניכור הורי מוצדק זה בעצם על רקע הורה שהוא מתעלל בילד שלו. הוא התעלל בו בזמן הנישואים, הוא מתעלל בו אחרי הנישואים, ואני מדברת פה על אלימות מילולית, על אלימות פיזית, על הטרדות מיניות, על משהו שהוא למעשה מוצדק. זאת אומרת, הילד באמת לא רוצה להיות עם ההורה שלו, וזה יושב על קרקע אמיתית. לא על בדיונות. לא כי ההורה השני אמר את זה, אלא כי הוא חווה את זה אל מול ההורה. בדיוק. אז מה, אנחנו לא נקדיש את הפרק שלנו היום לניכור הורי מוצדק, מה זה אומר, באיזה מקרים זה קורה, איך אנחנו בעצם מזהים, ומתי זה נכון ומתי זה לא נכון. אנחנו נקדיש לזה בעצם פרק שלם בפרק הבא, אנחנו נדבר בעצם על ניכור הורי מוצדק, ונמצא את הפתרונות בעצם גם שם, איך אנחנו מסייעים לאותם ילדים שמסרבים לקשר עם ההורים שלהם. אבל מאיה, בואי רגע נעצור את הכל, ואני פונה פה להורים, לאותם הורים שעוברים הליך גירושין, לאותם הורים שנלחמים על משמורת, תעשו כל מה שאתם רוצים. תשאירו את הילדים מחוץ למשוואה. תעשו טובה לכם, להם ולכולם, ושימו אותם מחוץ למשחק הזה. ילדים הם לא כלי מלחמה, מאיה, הם הילדים שלנו, ואנחנו צריכים לראות ולחיות בראי טובתם. וזה בעצם מסכם את כל הפרק הזה. זה הטיפ, מה שנקרא, הכלי הכי טוב שאת יכולה לתת פה, גם מההיבט המשפטי וגם מההיבט האישי והמשפחתי. תשימו את הכלים, ילדים זה לא כלים, וזה לא מוצא אחרון, זה פשוט, זה לא מוצא. זה לא מוצא. נקודה. ואפשר לעשות את זה אחרת. כן. אפשר. כן, אפשר לנצח במשמורת ובמזונות. בצורה ישרה, בצורה נקייה, בצורה נכונה. שאינה קשורה ללכלך על הבן זוג. לגמרי. טוב, אז הגענו לסיומו של פרק 3 של פודקאסט משפטך. אני מבקשת מכם, תשתפו, תעבירו, תדרגו אותנו, זה יכול לעזור לנו, זה יעזור לכם. יש עוד המון טיפים וכלים בקנה. אנחנו ניפגש בפרקים הבאים. תודה שהייתם איתנו ותודה שצפיתם. אני מקווה שתיקחו את הכל ותיישמו את זה בחיים האמיתיים.